אחים הקדוש ברוך הוא, שנזכה להכחיל את עמלק מאיתנו. אמן! ומעל כל עמו ישראל. אמן! ונאמר אמן. וככה נזכה לגאולה שלמה. ורק אחרי שיתגלה את עמלק נזכה לגאולה שלמה. עמלק מתעלק! עמלק מתעלק! יואל, קצת כבוד.
הקדוש ברוך הוא בערך אותנו שבעזרת השם עוד חודשיים וחצי, ואם מחשבים את אשתי, אז שלושה שבועות לפני חודשיים וחצי, אני אומר לכם בסוד. תעבור לגלגולי כבר, נו! הלו! אז לנו בעזרת השם יהיה עוד... שלא הייתה חסרי איזשהו צאצא. אז אני אגיד לכם... אבל תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. עוד שקדוש ברוך הוא הכניס אותנו. אבל לנו, יש לכם ילד... יש לכם פרנסה... נגיד אחי, שכפה! אז אני אביא לך איזשהו גלגול של המן הרשע שנוסע בתוך טרנזיט כתום בתוך... המלאק נסתלק! המלאק נסתלק! המלאק נסתלק! הוא ייסע באור אדום, אתה תיכנס באור, תשבור שלוש סלעות, בואו בי, אגיד לך שאתה לעשות את הדבר הזה. אופה! אז אני מכריז, דוד חייזק שומע שאני מכריז את זה בפעם השנייה היום. אני, אין לי תרומת על הקדוש ברוך הוא. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אהבת נפש. אני לא אוהב אף אחד יותר מהקדוש ברוך הוא. גם אני אוהב את אשתי, אבל חוץ מאשתי. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. לא יעזור לך כלום. הקדוש ברוך הוא. הוא היה בסירה גדולה בים, והסירה התנועה מיד ליד. הוא צעק לקדוש ברוך הוא ואמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאם אתה תיעזר אותי, זה יגרום לי להפסיק לאהוב אותך? אז לא, אדוני, אני אוהב אותך למרות האיסורים. אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, שלוש סלעות בחייאת, זה מה שאתה יכול שיפסיק לאהוב אותך. אני אוהב אותך גם עשרים סלעות. אני אוהב אותך. ברוך השם שלחת לי. נראה לי אין מספיק בשביל. ברוך השם שלחת לי. כמה יש? שקל! אני אומר לקדוש ברוך הוא שתיים. ברוך השם, שיהיו קצת מוסר, לא יזיק לכם אחרי כל הסעודת אל הבלים הזה. אני אומר לקדוש ברוך הוא. אני רוצה לתאר עיניים שלא לראות, אני רוצה בעיניים שלא לראות איזה כובע שמתם עליי, כי אני יודע אם אני אראה ששמתם איזה כובע חסידי, אולי אני לא נעים, אבל אני רוצה איזה כתורי, הקדוש ברוך הוא שלח לי שזה, הנה, עכשיו הגיע הרכילות, אז כדאי להקשיב. הקדוש ברוך הוא שלח לי אישה, קוראים לו אורית
ליצמן ושלום יצחק אברבנאל, היום גפני, היא צודקת, ואני אומר לך שנקלט בזכות האישה הזאת, ואני רוצה להגיד שבכפה. לא צריך, יש לו כפה. שים לו! אני אומר לכם, אני אוהב את השם שאתה יכולה, נשאר שהשם שאתה יכולה, הם גלגול של הקדוש ברוך הוא, אני אסביר לכם איך. יש הרבה גלגולים בעולם. זה שהתואר שלי בהיסטוריה, משל! משל. הנהג של הטרנזיט הערבי של ההג ונכנס לבוא באים אימא שלו וחבל שלא מספיק. כמו שצריך! הנהג הוא היה גלגול של הבעל הרשע. אבל הוא לא יודע, הבעל הרשע הוא לא יודע. שלי יש בבית גלגול של אסתר המלכה שקוראים לה אורית. תמיד חזר מה שיהיה לרבה במקדול, אני סוגר את זה כפתור. אני אומר לקדוש ברוך הוא, אתה חושב שאתה מסוגל להצליח עליי. שלוש סתאות, מה פירוש? זה קטן עליי. אני כל כך אוהב אותך, הקדוש ברוך הוא. אני כל כך אוהב אותך, ואני כל כך אוהב. אני רוצה לברך את כל אנשי שלכם בחולה, שאתם גלגול של מרדכי היהודי. יהי רצון. רגע, עכשיו תקשיבו עד סוף, יהי רצון. שתשרה שרח בברכה במעשי ידינו. שנשמע ונתבשר בשורות טובות. לנו ולבנינו ואביעד. ולבני בנינו, יש לך כבר נכדים. לנו ולכל ישראל. ונזכה לגאולה על תיבה. שאני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא, אני יוצא, אני תופס בארבע כנפותיו של הקדוש ברוך הוא, חותר חתירה תחת קצה הכנפות, ואני אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא נעזוב אותך עד שיהיה גאולה על תיבה. עד שהקדוש ברוך הוא תשלח לנו את משיח צדקנו, בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את המשיח, השם, השנה, בעזרת השם, אני לא אפצע יותר. אף אחד לא אפצע יותר. אמן. שנה הבאה, סעודת פורים, שפורים לא נתבטל בעתיד לרוב. אני עוצר עליי ולראות את זה כל הסף. פורים לא מתבטא לעתיד לבוא, פורים נשמע לעתיד לבוא. אנחנו שנה הבאה נחגוג לעתיד לבוא את פורים בבית המקדש, בעזרת השם.